ועכשיו. המתעד המוזיקלי שלנו עוסק בעבודת הקודש של לזכור ולהזכיר את המורשת המוזיקלית הישראלית. הלו דודי פטימר. דודי פטימר, דודי פטימר, זהו דודי פטימר. דודי, מה העניינים? בסדר, בסדר. אמיר שמואלי פה שם אותי בריברבים ויוצא, אתה חושב שאולי אני מדבר איתך מהמקלחת או משהו, אבל לא, אני באולפן, רגיל, כאילו. יש בזה קסם לדבר מהמקלחת. יש בזה קסם לדבר, כן. אבל השיר במקלחת זה נחמד יותר. כן, שמע, אני מקליט פעם מהשירותים. כן. מהמקלחת. מהמקלחת, כן. כן. אז מה הבאת לנו היום? אז זהו, תראה, היום הבאתי משהו שבאמת ישבתי עליו איזה 3 חודשים כמעט, איזה תחקיר על בחור בשם אלי כהן. אתה פשוט בלש זמר. תראה, זה מושך, ברגע שאתה רוצה לדעת על איזה אומן, ואתה לא יודע מידע, אז אתה חייב להתחיל לחפור ולמצוא, וכדי להביא את הסיפור שלו, גם קודם בשביל עצמך, אבל אחרי זה גם בשביל אחרים. במיוחד שיש לו שם של מרגל, אלי כהן זה לא... זה אמור להיות חמקמק, השם הזה. כן, שמע, אני בטוח שיש איזה מאות או אלפי אלי כהן במדינה מסתובבים להם, אז, אבל אלי כהן הזה הוא באמת סיפור מאוד, שמאוד נגע לי, כי זה סיפור גם טרגי וגם סיפור של הרבה אומנים, רק של מי שלא הצליח. ויש הרבה כאלה, ואלי כהן הזה, שאגב הוא שם קץ לחייו בגיל 23, בדיוק ב-4 ביוני 1976, זה יום ירושלים אצלנו השבוע. הוא אפילו זכה לשיר שאהוד בנאי כתב עליו, דם, באלבום הראשון שלו מפליטים, דם משפח דם אמסטרדם. וואלה, לא ידעתי שזה עליו. זהו, זה נכתב עליו. דם, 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 דם. ועיבוד מטורף של יוסי אלפנט. נכון. אז אלי כהן הזה, הוא היה משורר רוק ומוזיקאי ירושלמי, אהוד בנאי הגדיר אותו כדיק דרייק הירושלמי, הוא נולד ב-1953, והחל את הדרך שלו בלהקות קצב ירושלמיות, אז היו שמות מוזרים, בקבוקי חלב, האינטרנציונל החמישי, וכן. איזו להקה תרצה לראות הערב, בקבוקי חלב או האינטרנציונל העולמי? כן, שמע, וזה כאילו הילדים הרעים. המוני סוני, היו כל מיני שמות מוזרים. ואת השירים הראשונים שלו הוא יצר דווקא בגרעין, גרעין יפה נוף, בתקופה שבה הוא נמנה עם מקימי קיבוץ כפר חרוב, אז בסוף ה-60s. הוא הלך לאודישנים ללהקות צבאיות, התקבל, אבל בחר להישאר עם החברים שלו בנחל. ובכלל כתיכוניסט הוא היה ילד פרחים כזה, מאלה שמסתובבים עם חולצות צבעוניות, שיער ארוך, גיטרה כל הזמן. ובשירות הצבאי אגב, מה שהילדים שלי קוראים טיידאי ואנחנו קוראים בתיק. תקשיב, בטירונות הוא פגש את אהוד בנאי פעם ראשונה. אהוד היה אז גם אנונימי לחלוטין, והוא סיפר פעם שהוא מאוד אהב לשמוע, הוא שמע איזה בחור מנגן על גיטרה והוא חשב שהוא נתקל בג'יימס טיילור. חשב שהוא שומע תקליט, ואז הוא גילה שזה בן אדם שהוא שמע אותו בלייב. אז הם באמת פיתחו שיח כלשהו וקבעו להיפגש בעתיד. אחרי זה בצבא כל אחד הלך לכיוון אחר. אלי כהן הזה קיבל גם הצעה לנגן כגיטריסט של אריק איינשטיין, אבל זה לא יצא לפועל. ואז הוא פנה לכל מיני אנשים מהרדיו, שמיר איימבר מאוד אהבה אותו כזכה לברכה, כדי לתת לו הזדמנות ככה להגיע להקלטות ברדיו. זה לא הלך, וכשהובים שלא הולך לו בארץ, הוא החליט לנסות את מזלו באמסטרדם. רגע, מה זה הייתכן הזה שאתה רוצה שאני אשמע חתיכה ממנו? הייתכן, אני רוצה שנשמע את שיר שהוא כתב והלחין, השיר היחיד שהוא כתב והלחין בעברית. בוא נשמע ואז תבין מי זה הבן אדם הזה. בוא נשמע קצת. הייתכן שהירח והאוויר אינם
עוד כמו שהיו, ואנוכי לא נשתניתי. טוב. כן, יש בזה באמת ייחודיות. אז הוא הקליט את השיר הזה ועוד איזה מספר שירים שבוע לפני שהוא נסע לאמסטרדם לנסות את מזלו, בחנות למוצרי אלקטרוניקה של חבר שלו, תמיר פאול, על טפס לילים. פשוט הוא רצה לחלק כמה עותקים למפיקים בחול שאולי יקרו בדרכו באמסטרדם. בסוף 74 הוא נסע לשם להולנד והתחיל להופיע עם השירים האלה. שמענו את ייתכן עם עוד שירים באנגלית, הוא בעיקר כתב באנגלית. זה סגנון כזה פולק רוק שהוא מאוד אהב. ושם ב-75 הוא גם פגש באהוד בנאי, שגם נסע לחפש את עצמו, ועל זה, על המפגש הזה הוא כתב עוד את השיר דם. שם אלי בעצם מצד זה שהופיע, הוא עבד בעבודות מזדמנות, מחר בחנות בדים, עבד בשיפסייה, אבל לא הצליח באמת להתניע את הקריירה המוזיקלית שלו. הוא גם התמכר אז לסמים, מנהג שהחל בארץ, אבל החמיר באמסטרדם. באמסטרדם? סמים? כן. באמסטרדם שלנו? כן, היית מופתע. אני לא מאמין. בקיצור, כשהוא ראה שממש הוא לא מצליח, הוא מוחזב ולא מצליח למנף את הקריירה, הוא ניסה בפעם הראשונה להתאבד בבליית כמות מופרזת של כדורים. למזלו הוא נתפס בזמן, רק במחאות הוא שפס בבית חולים. בפעם השנייה כמובן זה לא צלח והוא קפץ מהגג. אבל עכשיו זה מביא אותי לסיפור המעניין, כי במכתב שהוא הותיר ונפתח רק אחרי מותו, הוא כתב לפתוח רק אחרי מותי, הוא הוריש את הגיטרה החשמלית שלו לחברים שלו. והחברים לקחו את אותן הקלטות שהוקלטו בחנות מוצרי אלקטרוניקה ב-74, ומכרו את הגיטרה ומימנו בכסף הזה שעות אולפן, הוסיפו כלי נגינה לשירי הסקיצות, כדי שיהיה, אתה יודע, שימור להגשים את החלום שלו להוציא תקליט שלא יצא בזמן אמת. וב-77 התקליט הזה יצא על גבי 150 עותקים בלבד. מרגש מאוד, איזה דבר, איזה מחווה יפה. מחווה מרגשת, וזה בעצם, לכן יש את ההקלטות האלה, ואני בחרתי שאנחנו נחתום עם השיר שלדעתי הכי יפה מהתקליט הזה, Sad Song, שיר עצוב. זה לא שיר מילים. כן, לא, אבל זה משמע את אלי במיטבו, וזה שיר שמישהו ששר על זה שהוא עצוב, בלי סיבה, לא חייב להיות סיבה כדי להיות עצוב, הוא טעה להיות עצוב גם ככה, בלי לדעת למה. אני כבר לא זוכר איך זה להיות עצוב בלי שום סיבה, כי יש כמה מלא סיבות. נכון, נכון, אבל בשנות ה-70 כנראה היו פחות, ואני רק רוצה לבקש, מי שרוצה יכול לשמוע ביוטיוב, העליתי ליוטיוב את כל האלבום, אז אפשר לשמוע וליהנות מהשירים של אלי כהן. תתחברו ליוטיוב של דודי פטימר. אני ממליץ. אני רוצה להגיד לך תודה רבה ולאחל לך שבת שלום מבורכת, וכל הכבוד על העבודה שלך הנהדרת. ואנחנו נשמע את Sad Song של אלי כהן, זיכרונו לברכה. This is a sad song, cannot figure out why, what in this song makes me cry. Is it the melody? But it's only a collection of black dots with long tails, rhythm and a key. If you hear this song and you can understand and you can take it, come and give a hand. Nothing's going wrong, but I ain't feeling strong. It's getting kind of long and I can see no end. Nothing is special here, the tune is quiet and clear and low. No variations and it goes real slow. Pen, but it could have been black or blue as well. As if there was no clapper in the golden bell. If you hear this song, you can understand and you can take it and give a hand.
getting kind of long and I can see no end. Clapping the golden bell. If you hear this song, you can understand, and you can take it, come and give a hand. Nothing's going wrong, but I ain't feeling strong. It's getting kind of long, I can see no end. Sad song, this is a sad song, this is a sad song, this is a sad song.